הוא עדיין איתי, הוא כאילו, אני תמיד יכולה להגיד פרק תימון נשמתו, תמיד יכולה לפנות אליו, תמיד, כאילו, זה לא בן אדם שנעלם, הוא הולך למקום שהוא באמת שייך אליו, ופתאום זה קיבל משמעות אחרת. נעמה, נעמה הרכסף. איזה כיף לי שאת כאן. אמרתי לך מקודם כשהגעת אליי שכאילו בשבילי לראות אותך, היו לי דמעות בעיניים, אי אפשר לזייף את זה בכלל. אני כל כך הרבה התפללנו עלייך, ישבנו בבית חב"ד. תודה. אי שם בקטמנדו והתפללנו, וכל כך רצינו עם האסון הזה שעברת עם המשפחה, שתקום עם איזה הכי חזקה שיש, גם נפשית, גם גופנית, ואת לא מבינה איזה כיף לי. איזה כיף לי לראות אותך ככה, באמת. תודה. ממש ממש. אז נעמה, את היום בת כמה? 19. תספרי לי כזה עוד לפני. נראה לי, מקודם אמרנו שהחיים קצת מתחלקים ללפני מה שקרה, לאחרי מה שקרה. תספרי קצת על נולדת איפה. נולדתי בישראל, ממש קלאסי. אין לי מושג איזה בית חולים. כבר לא טוב, עכשיו מתקשרים לי עם הלישון. אבל אני מחוברת אחר כך לתל השומר, אז בהמשך. בני ברק, נכון? גדלת. לא, אבל שנולדתי בירושלים, אבל עברנו אחר כך. כאילו, הכל משעמם ממש, היה כזה, היה בסדר. משעמם זה טוב. משעמם זה מעולה. משעמם זה מעולה, עכשיו את גם יודעת את זה שמשעמם זה טוב. נכון. כן. לא, האמת שכזה, הילדות שלי הייתי פשוט מועפפת. לא היה לי חברות, לא כלום, הייתי פשוט יושבת ומדמיינת עם עצמי. כאילו אפילו משחקים, אני זוכרת עצמי יושבת, מדמיינת שאני משחקת, כאילו, כזה. מה, כי מתוך ביישנות או מתוך איזה... לא יודעת, אני חושבת שפשוט לא דיברתי את השפה של הגיל שלי, לא דיברתי את השפה של חברות עצמי, כלום. כאילו ככה את זוכרת את עצמך. מעניין, ממש מעניין. ואומנית. כן. אומנית מציירת מדהים. אמרתי לך שאחרי רעיון אני מביאה לך משהו שצעירי לי עליו, כן, לא מבטרת לך. תודה. זאת אומרת, יש לך איזה כזה עולם פנימי מאוד עשיר, פחות היית צריכה את ה... האמת שבתיכון זה אחרת, כשעליתי לתיכון אז כן היו לי מלא חברות, ופשוט, תחשבי מתבגרת, ממש קלאסית, ממש כאילו הכל רגיל, יוצאת עם חברות, לומדת, כאילו מריבות עם ההורים, הכל הכי רגיל. כן. משהו קטן שהיה טיפה שונה, שאיפה שלמדתי, אז זה מקום ש... מאוד משקיעים באמונה, וזה משהו שממש שימש אותי אחר כך. כאילו, אפילו במקום של השכל, מלא הרצאות, מלא... איפה למדת? בלוסטיג. אז כזה המון הרצאות, אפילו ממש כזה אמונה הכי רציונלית, אבל כאילו זה... אחר כך זה שימש אותי. זה נתן לך קליק כזה. ממש, כן. אז אוקיי, אז אתם נוסעים, נחזור שנתיים וחצי אחורה בערך, פסח, חול המועד, נוסעים לזיכרון יעקב, כל המשפחה. כמה אחים ואחיות אתם? אנחנו 6. אבל האמת שאח שלי הגדול לא הגיע, פגשנו אותו באותו יום, אבל הוא לא הגיע כי הוא היה בצבא וכזה היה להם מבצע ארוך בלילה, אז הוא הגיע מאוחר הביתה, אז הוא נשאר לישון, בזמן שאנחנו יצאנו הוא בדיוק כזה הגיע. אבל זה היה היום הכי משפחתי מושלם, אפשר לדמיין. יום. כן, כזה ארוחת בוקר, כולם ביחד, כל המועד, כולם מתלבשים יפה, נוסעים, כזה מוזיקה. הכי כיף, ומגיעים למקום, מצטלמים, וכזה חווים את כל המדרחוב. וזה היה ממש כיף, ואני חייבת להגיד שאני התלבטתי באותו יום לבוא עם המשפחה שלי או לא. גם כי חברות שלי קבעתי איתם באותו יום, ובסוף חלטתי כן ללכת עם המשפחה. וואו. וגם רבתי עם אבא שלי, ממש לפני פסח, כל התקופה של הניקיונות וזה, על כמה דברים. אוי, כן. לא נעים. לא, היה לנו גם איזה, כן, היה לנו איזה ויכוח. באמת, כאילו... שנמשך הרבה זמן, אתה אומר. אמרתי, גיל לבגרות הכי קלאסי, אז היה לו ויכוח על משהו שאני רציתי לעשות ולא הסכים. משהו ממש רגיל. כן. ורבתי אותו ממש לפני התאונה. ואז הייתי זמנית עליו. אמרת, למה שאני אבוא לטיול עם אבא... ממש, הייתי ממש כעסתי עליו על הרבה דברים. וממש כאילו, כשמחלטתי, קלטתי כזה, יצאת הטיול, לא רוצה, זה היה בבוקר. ואז אמרתי, טוב, יאללה, אני באה. וממש, באותו יום ממש הרגשתי שפתאום סלחתי לו, אמרתי כאילו, יאללה, טוב, נעביר את זה הלאה, הוא ייחס אליי הכי כרגיל, ו... זאת אומרת, דיברתם כרגיל אחרי התקופה הקצת מתוחה הזאת? כן, ממש. כאילו, אני חושבת שבערך איזה שעה לפני שהוא נפטר, אז
זה היה הזמן שממש כאילו כזה בלב שלי. כאילו לא, זה לא היה בשיח, זה היה כזה עם עצמי. כן. אמרתי, טוב, יאללה, אני סולחת על זה, בסדר, היה משהו, נשים את זה מאחורה, וזה היה כאילו הרגע האחרון. ואני ממש מודה על זה להשם, כי כאילו זה... ממש. הבדל של שעה שלהיפרד אחרת לגמרי. איזה חסד זה. טוב. ואיזה חסד שאת רואה, את מנת גם רואה את, כן, זה, את, לא, את החסד הזה. כן, אי אפשר לראות את זה, כי אני שומעת הרבה אנשים איך הם יפרדו, וזה... זה הבדל עצום, באמת. כי זה, כאילו לפני שנכנסתי לרכב, אז עמדתי להצטלם, ואז אבא שלי הגיע כזה בצחוק ונדחף עליי כזה עשה פרצוף מאחוריי. אז אמא שלי אמרה לו, לא, כנס, כנס. ואז אמר כזה בצחוק, לא, למה לא רוצה, היא לא זה. ואז אמרתי כזה, לא, בסדר, אני רוצה. והבאתי לו חיבוק, וככה, זהו. עכשיו, מכאן אני לא זוכרת כלום. לא, כאילו, לא, כל הכניסה לרכב, מה שהיה שם, משפחה שמדברת, מה דיברנו וזה, אני לא זוכרת. אני זוכרת שרויטל, שהיא חברה, אימא שלך, שהיא חברה גם טובה שלי, היא סיפרה, אתם לא הייתם באותו, זאת אומרת, היו שני רכבים נפרדים, נכון? איך נסעתם? אז אני נסעתי עם אבא ועוד שתי אחים, ואימא נסעה עם אחותי ואח שלי הקטן. וכזה, היא נסעה מאחוריו, אנחנו נכנסנו לרכב, אני נרדמתי. אז אני גם לא זוכרת יותר מדי את כל מה שהיה שם מסביב. שזה גם משהו שהם חופצים את החסדים הקטנים האלה. אז... האמת שכן, זה ממש חסד. מבחינת טראומה זה חסד, מצד שני, זה להרגיש שעבר עליך משהו ענק, ואין לך מושג מה. כאילו, את לא... כולם מספרים לי מה אמרתי, מה דיברתי, ואני לא זוכרת. אז... את לא זוכרת מהרגע שנכנסת לרכב ונרדמת. כן. בדיעבד מה מספרים. אני אפילו זוכרת שרציתי לדבר עם אבא שלי באותו יום על משהו. בנסיעה, שאמרתי, באמת יודעת מה הוא חושב על זה, וממש כזה, תכנתי, אמרתי, כי בנסיעה עכשיו אני פותחת את זה, ונרדמתי. ואז, כן, ואז אני מתעוררת אחר כך, בחדר לבן, אין לי מושג איפה אני, מה קורה איתי, הכל כזה מעורפלת. עכשיו, יש לי משקפיים, מספר גבוה. אז ראיתי מטושטש, אני רואה את עצמי מלא אור ומטושטש, ואני גם לא יכולה להזיז את הראש, אני פשוט רואה אור מטורף, וכאילו, לא רק לא מסביב. את לא זוכרת כלום. ואין מושג איפה אני, מה קורה איתי, מה קרה, איך הגעתי לפה. מבחינתך את עדיין בטיול של פסח, בזכרון יעקב. אין מושג כלום, אני לא יודעת... כאילו, זה היה כזה ממש להתעורר לתוך שום דבר. וואו, אז את מתעוררת בחדר. לא יכולה גם להזיז שום איבר. מה מספרים לך? דבר שני, זה התעוררות ארוכה, אז אני לא כל אני זוכרת מתוכה, חלק דברים שסיפרו לי. מה שאני זוכרת זה שפשוט מספרים לי שנפצעתי בתאונה, נפצעתי קשה. עוד לא מספרים לי בדיוק מה, אני לקח לי את השבוע לקלוט את כל ההשלכות, אבל מספרים לי שנפצעתי, מספרים לי שאבא שלי נפטר. וכאילו, וכל השאר המשפחה בסדר. זה מה שאני יודעת. עכשיו, רק לקראת, אחרי הרבה זמן של שיחה, מספרים לי שעבר... עברו כמה ימים מאז התאונה. כמה ימים אחרי, באמת? חמישה, אני חושבת. חמישה ימים את מונשמת, מורדמת. ואז מהירים אותי. מצב קשה. מצב אפילו באיזשהו שלב... זה השלב שבו אני לא סבלתי, אני ישנתי. כל מי שסביבי סבל, כי דאגו לי. אני הפנן בזמן הזה. לגמרי. היו לך חלומות? לא, פתאום אני חושבת לזה, איך אתה יודע מה? היו לי מלא חלומות אחר כך. גם עם התרופות, תרופות זה... משפיע חלומות זה, הרבה. זה היה לגמרי. כן. אבל כשאת מונשמת ומורדמת, אין לך תחושה. זאת אומרת, את בכלל... אני לא יודעת, כי אחים שלי טוענים שכן היה דברים בקטנה, שהם כזה דיברו איתי, ואז נגיד אחסה את היד או דברים כאלה. אז אני לא יודעת. אני לא זוכרת כלום בכל מקרה. כן. זה כאילו, זה ממש מחוק, אבל פשוט קמתי וסיפרו לי הכל. באמת, כאילו, הדבר הראשון שגם רציתי לשאול, זה איפה המשפחה שלי? כאילו, תגידו לי מה קרה לכל אחד, איך הם מרגישים. לפני שמספרים לך שאבא שלך בעצם נהרג, על מי את הכי דואגת? מה את חושבת שקרה? אני לא זוכרת מספיק על מי הכי דאגתי. כאילו, הכל היה פשוט בלגן, אני לא קולטת כלום. גם מי שסיפר לי, לא המשפחה שלי סיפרה לי, מישהו אחר. אז כזה, הכל בלגן, ופשוט לאט לאט התחילו להשנים לי פרטים, וקולטת עוד משהו ועוד משהו. אני ממילה שנפצעתי קשה, פציעה רב מערכתית, כזה גם מגן, גם צלעות. גם הריאה, כאילו, כל מה שאפשר בצוואר, שבר לי ממש הצוואר, כל מה שאפשר להכניס בעצם. אין לך איבר אחד שנשאר שלם. היה הרבה בלגן. והאמנתי על אבא שלי. עכשיו, אני בהתחלה עוד ידעתי שעברו חמישה ימים, אז מבחינתי כאילו, אוקיי, לוויה, יאללה, בואו נצא. אני לא קולטת שעכשיו אני לא אוכל לזוז, שעבר מלא זמן. שבעצם אתם אחרי השבעה, או בסוף השבעה, משהו כזה, נכון? בתחילת השבעה, כי זה היה בפסח. נכון. אז בעצם חול המועד לא יושבים, שבעה התחילה אחר כך,
העירו אותי ביום הראשון של השיבה, ואת כל השיבה אני חוויתי מרחוק, כי אני בבית חולים, שוכבת בטיפול נמרץ, וכל החברות שלי, כל הזמן שוכחתי תמונות וכזה עם השיבה, וזו הייתה שיבה ענקית, זה אני יודעת שהיה שם מלא אנשים, ואני לא הייתי שם כזה, אני חוויתי את התהליך אחרת. יש איזה יתרונות האמת, לחוות את את האובדן לבד, כי זה לא ממש לבד, כי בשלב הזה, ברוך השם, היה לי מיליון חברות סביבי, והם כל הזמן דאגו ובאו לבקר, ובאמת היו איתי במשפחה מורחבת, וכאילו ממש דאגו לי. במקום החיבוק הזה מהחברה, הוא כל כך הציל אותך. החיבוק ענק. וואו. אבל זה כן היה יותר לבד מאשר אנשים אחרים, כי בסוף אני יושבת עם חברה, אחד על אחד, יום שלם, בטיפול נמרץ, סוחבת לי. זה לא כמו שיבה, שמגיעים אל האנשים, וזה נתן לי המון זמן להקל את מה שקרה. כאילו, המון זמן של שקט, כי כאילו, זה לוקח זמן, את מתעוררת, ואומרים לך, אוקיי, הבן אדם נפטר. בסדר, מי כאן עד שאני קולטת שהוא באמת לא יהיה יותר, זה תהליך ארוך. כי בהתחלה את מבינה מה זה אומר מילולית, אבל את לא באמת מרגישה את זה, ואז כאילו, תהליך כזה, ובאמת שחלומות, דווקא היה כאן תפקיד משמעותי, חלומות, כי זה מאוד עזר לי להבין מה אני מרגישה. כאילו, בהתחלה, בלילות הראשונים, אז ממש חלמתי חלמתי שהוא מגיע ואומר, טוב, עזבו, הבאתי עליכם, יאללה, בואו, נוסעים לטייל, ממשיכים את הטיול, או כל מיני דברים כאלה. ואז לאט לאט החלומות נהיו יותר, כאילו, אני ממש יכולה להגיד לך שבחלומות הראשונים, נגיד, הוא היה כזה עם בגדים של טיול, כזה לבוש יפה, נראה טוב, ולאט לאט פתאום חלמתי עליו, נגיד, בבית, עם פיג'אמה. פתאום חלמתי עליו, כזה לאט לאט, עד שפשוט, באיזשהו שלב, זה התחיל להיות, כאילו, חלמתי כל פעם שהוא, וגם אומר, תקשיבו, אני נפטר, ואני רק רוצה להגיד לכם משהו אחרון, או כל מיני דברים כאלה. וואי, ממש עבר תהליך היפרדות כן. בחלומות האלה בבית חולים. אבל זה לא היה איזו התגלות או משהו. זה לא שהוא בא והתגלה לי בחלום. פשוט היה כזה חלומות של... מדמיין את דברים שעוברים עלייך. יואו. כן. יואו, את מספרת למישהו את החלומות שלך באותה תקופה? קצת. האמת שזו תקופה שבעיקר מדברים על דברים פיזיים, כי לא אכלתי לזוז, לא אכלתי, אני במיטה. זה כל הזמן תרופות, עירוי. לנסות כאילו, נגיד לאכול, אז זה פרויקט. עכשיו שעתיים, בוא ננסה לאכול. כי זה, מה לאכול? שלא הולך בחילה, מה זה? כאילו, צרסך שיניים נגיד, זה לוקח שעתיים. זה להביא אלייך את הכיור, להביא אלייך את הכל. אני לא אכלתי לזוז, לא אכלתי בכלל. מה חיכה בגוף? הכל. אין לי מושג. זה, הייתי עם כל משכך כאבים אפשרי. כאילו, האמת שפשוט לא הרגשתי כלום. כי הן דואגות לי. וזה לא סתם, זה לא רק שאת פצועה ועוברת שיקום, את גם מתאבלת על אבא. כן, ממש שבשלב הזה, זה כזה בין לבין, כי... אז לוקח לך זמן להבין? זה לוקח זמן, כי את מאוד עסוקה בדברים פיזיים, ואז כזה פחות יש זמן לזה. ולאט לאט זה נכנס, לאט לאט זה החליף את ה... ככה שעברתי, אז זה החליף את זה. אבל... זאת אומרת, כל הזמן שאת בעצם פצועה, זה קצת עוד שומר עלייך מלהבין. כן. זה עדיין לא מספיק חודר זה שבעצם... למרות שזה כן חודר, כי כמו, גם בשיבה אז יש מלא הסחות דעת, אז פשוט הסחות דעת שלי היו אולי להבריא. אבל עדיין תמיד יש הסחות דעת, ודווקא לי לא היה בקטע הזה. אחד הרגעים שהכי זכורים לי, וממש משם אני חושבת שקיבלתי את הכוח פשוט להתמודד ולהשתקם, זה שפתאום קלטתי מה קורה. כי את יודעת, כאילו הכל כזה נחמד, רוב החוויה שלי בית חולים, זכורה לי כחוויה ממש טובה. הייתי עם חברות הרבה, באמת כאילו דאגתי, הפכתי את הכל להיות שלי. החדר היה כזה עם מלא מכתבים, מדברים שאני אוהבת. וכאילו בכל מקום עשיתי שלי טוב, שמתי לי מוזיקה. מאוד כזה, גם קיבלתי חיבוק ענק באמת מהמשפחה, מהחברות. בעולם כולו, את רואה? בעולם התפללו עלייך, גם בקטמדו התפללו. זהו, קיבלתי פתאום מלא אנשים שאכפת להם ממני. כן, זה עושה טוב, נכון? אז זה עשה טוב, והיה פשוט רגע שפתאום כן קלטתי מה קורה. וזה היה בלילה, לא ישנתי כמה לילות, כי כזה תרופות גם משבשות את השינה. ואני ראה בלילה, ואני פתאום קולטת, שנייה, אבא שלי נפטר. כאילו, פתאום זה התיישב לי, והתחלתי לבכות, ואני בוכה, בוכה, בוכה. ואז ניגשה אליי אחת האחיות. והיא אומרת לי, מה קרה? אז אמרתי לה, אבא שלי נפטר, כולי בוכה, מפרקת. וכן, דרמטי. כן, אמרתי, מישהי אומרת לי כזה דבר, בוכה ו... מה את אומרת לה? אבא שלי נפטר שלי במים, מה את אומרת לה? אז האמת שהיא ידעה מה להגיד, והיא הייתה מדהימה. אחות נוצרית, נוצריה, נוצרית, משהו כזה, שקראו לה מרתה, היא פשוט הסתכלה, היא אמרה לי, שנייה רגע דקה. אמרה לי, את מאמינה? אז אני כזה חושבת, אומרת, כן, כאילו כזה התלטתי עם עצמי, כן, מאמינה. ואז היא אומרת לי, אוקיי, אז יש חיים אחרי המוות? כן. אז אומרת לי, אוקיי, אז
בסדר. היא הייתה כאילו, השליחה שלך. וואי, תקשיבי, את לא מנה איזה סוויץ זה עשה לי, יו. כאילו. פתאום אני קולטת, רגע, שנייה, נכון. יש חיים אחרי המוות, זאת אומרת, הוא לא נעלם, הוא עדיין איתי, הוא כאילו, אני תמיד יכולה להגיד פרקטים על נשמתו, תמיד יכולה לפנות אליו, תמיד... כאילו, זה לא בן אדם שנעלם, הוא הולך למקום שהוא באמת שייך אליו, ופתאום זה קיבל משמעות אחרת. אז כאילו, זה גם המשמעות של יש עולם הבא. ופתאום אני נזכרתי, רגע, שנייה, גם אני יום אחד, אני גם אמות, ו... יש עולם הבא, כאילו. אז גם אם עכשיו קשה לי, יש איזו משמעות. פתאום זה הזכיר לי ממש את כל ה... היא פשוט הזכירה לי שנייה של אוקים, את כל האמונה, וזה עשה לי פשוט שינוי מטורף באיך שאני מקבלת את זה. פשוט אמרתי, טוב, אני מקבלת את זה באהבה. ואני חושבת שהיה לי שם רגע כל כך עוצמתי, מבחינת האמונה, שפשוט כאילו אני באיזשהו מקום מתגעגעת אליו קצת. כן. כי זה אמונה ברמה... זה באמת פתאום רגע של הערה כזאת, ש... כמו שחוזרים מתשובה, אפילו מספרים שיש להם רגע של התגלות, אז זה היה ממש התגלות ו... וואו, מדהים. ובעצם, אני חושבת לזה שבעצם המשפחה שלך היא אבלה כרגע, יושבת שבעה, וגם צריכה לנסוע כל פעם לעשות את התמרונים האלה, כי יש ילדה ששוחרת במצב קשה. אני חושבת על אימא שלך, על האחים שלך. אז המשפחה שלי עברה תקופה מטורפת בפני עצמה. ממש. כל אחד עם סיפור, הסיפור שלו של השיקום. ולקח לנו הרבה זמן. אם השיקום הפיזי שלי לקח נגיד שנה, אז של המשפחה זה לקח יותר. וזה היה שיקום הרבה יותר קשה והרבה יותר כואב, אבל גם הרבה יותר, אני הרבה יותר גאה בשיקום הזה של המשפחה. כל אחד עבר שם משהו גדול. נגיד אח שלי, שאח שלי עשה אחיה על אבא שלי, והוא טיפל בי, וכאילו... כל הסיטואציה שאני לא הייתי בה. באמת, מה סיפרו לך שהיה שם? באמת, על זה לא דיברנו, כי לא היית שם. זהו, את כביכול, את הכי הרבה היית והכי לא היית. אבל מה, זהו, לא זוכרת. אז מה באמת סיפרו לך שהיה שם? פשוט, אף אחד לא יודע למה. אבא שלי סטה פשוט, נכנס בקיר, במהירות מטורפת, הרכב הסתחרר. אנחנו באמת לא יודעים למה, זה היה בתוך מנהרה. זהו, פשוט, כאילו, אח שלי קם מהשינה, הרכב מסתחרר. אבא שלי אף מהרחם, כזה... ואת יושבת בעצם ליד אבא שלך, אני מאחורי אבא שלי. מאחורי לכם נפגעת אחרת. אני ולאבא שלי היו את אותם ציות בדיוק, ככה אמרו לי בבית חולים, אותם ציות, ורק השבר שלנו בצוואר היה במיקום אחר, שאצלו המיקום היה יותר קטלני, ואצלי זה היה מיקום שאפשר להשתקם ממנו. אבל היה לנו אותם ציות, אותו כאילו הצלעות, האגן, הכל אותו דבר. ישבתי מאחוריו, כל הצד שלנו ברכב התרסק, כל הדלתות נתלשו, הכל מפורק. המשפחה שלי בעצם חוותה טראומה מטורפת. כי אחותי הקטנה. אמא שלך הייתה עוד מרחת. אח שלי היה שם. בין שנתיים. כאילו, זה ממש... יואו. עד שהגיעה העזרה. עד שצריכו לצאת משם. הלוויה, כל הסיפור הזה. והמשפחה, אני זוכרת שאמא סיפרה שהם בעצם, הם ראו, הם חלפו על פני, הם ראו בעצם את התאונה. נכון? זאת אומרת, או שהם שמעו שיש תאונה, היה איזשהו... הם ראו. אמא שלי הייתה מאחורי אבא שלי, רכב אחד אחריו. היא ראתה את זה קורה. כאילו לא ידע אם מישהו בכלל יוצא מהרכב הזה, מה קורה. אח שלי יוצא, אח שלי עשה אחיה על אבא שלי. כל המשפחה שלי היא כזה, במדה. שאח שלך, כמה הוא היה אז ב... אח שלי, וואו, מחשבו בן 23. גם צעיר, ילד בן 20, 21. לא נורמלי, יואו. הוא יצא מהרכב, הוציא את הסיוט של העזרה הראשונה, ופשוט התחיל לטפל בנו. אח שלי טיפל בי, אז הוא עשה משהו שהוא חריג מהנהלים, וממש קיבע אותי. למרות שלא ידע עדיין שצריך, כאילו לא... וזה ממש הציל את החיים. כאילו, אם לא זה, אז הנחות שלי הייתה כנראה הרבה יותר חמורה. זה גרוע, בשבילך לא תוכלי לעולם לריב איתו. אני מבין, הצלתי לך את החיים, נערה. אז תגיעי, אנחנו רבים מספיק. זהו, אל תפספסו את זה. נראה לך. האמת שאחר כך בבית חולים, אז הייתה לי פסיכולוגית, ואמרתי לה שאחרי שאת מאבדת מישהו, אז אמרתי לה, אני מרגישה שאני לא לריב עם אף אחד, כי כל אחד, את לא יכולה לדעת מתי הוא ילך. ואתה יכולה לדעת מה יהיה יום הבא, אולי תמותי, אולי מישהו אחר ימות, אולי כאילו... כל דבר, את לא יודעת מה יהיה, אז כל דבר את צריכה להעריך. ולחשוב, אם הבן אדם הזה לא היה איתי עכשיו, היה נפטר. את מקבלת פרופורציות אחרות לחיים. אבל הפסיכולוגית שאמרה לי, ממש ממש לא. כן. ממש לא, תמשיכי לחיות כמו ש... תריבי מי שאת רק רוצה. כן, לא להגזים, את צריכה שיהיה לך את הפריבילגיה לחיות פה. זה נכון. אז אני מאזנת, אני בין... כן, לפעמים שמישהו מעצבן אותי, אני אומרת, רגע, אבל אם הוא נפטר עכשיו, איך הייתי מספידה אותו? ואז פתאום אני ממש כזה אוהבת את הבן אדם הזה. כן. כי פתאום אחרי שבן אדם נפטר, אז את לא שפטת אותו על כלום. פתאום במינה את כל מה שהוא עבר, וכל דבר שהוא עשה, את אומרת, אוקיי, זה בגלל זה, וזה בגלל זה. ופתאום את רואה את הטוב, וממש אוהבת אותו.
אז אני משתדלת מנשי שהיום בחיים שלי, גם אם יש משהו שמפריע לי, ושנייה לחשוב, רגע, אבל אם הבן אדם הזה עכשיו היה נעלם, נגיד, מה היית אומרת עליו? אם הוא היה בצרה, אז נכון, היית חושבת עליו טוב? אבל נתן, אני גם רבה איתם קצת, כאילו... כן, את כאילו, את קצת חיית החיים... כן, תשאירי. אבל את קצת, את באמת רואה את החיים, כאילו זה יומך האחרון, באיזשהו מקום. אם זה היה... זאת אומרת, יש לך איזו תודעה, באמת, מאוד מאוד מיוחדת, בגלל מה שאת עברת. אני לא יודעת אם זה כאילו כל יום יומי האחרון. כי זה דווקא מלחיץ, אני חושבת שזה קצת לחיות את הטראומה. כל הזמן להגיד, אולי אני אמות, אולי אני אמות, אז לא. היום אני נוהגת, אני נכנסת לרכב, אני לא חושבת כל רגע, אולי תקרה תאונה. אני ממש לא חושבת אולי אני אמות, להפך. אני חושבת איך אני אחיה. אז זה יותר תודעה כזאת של כל יום בחיים הוא משמעותי, כי אני קיבלתי את החיים שלי במתנה, ואני הבטחתי לעצמי שהחיים שלי יהיו שווים, שאני אמרתי כאילו, השם, אתה לא תתחרט שהבאת לי את החיים שלי. אז... מתי זה היה הרגע המכונן הזה שאמרת? בטיפול נמרץ. בטיפול נמרץ באותו לילה. אמרתי, אוקיי, אני קיבלתי עכשיו את החיים שלי במתנה, עברתי נס מטורף. אף אחד לא יודע להסביר איך דבר כזה קורה. נס מהשם, ופשוט אני הוכיח לך שזה שווה. גם המשפחה עברה באמת איזה... נכון, יש ילדים מאוד קטנים שאיבדו את אבא שלהם. זאת אומרת, את עוד יחסית חווית הרבה שנים, והיית הרבה שנים, ובעצם את היום, לא הייתי אומרת מגדלת, כי יש את אמא המקסימה, אבל אני מניחה שיש איזה כמו חיבוק עוטף לשני הילדים שהם בני כמה. גם לאחותי, גם אחים שלי הגדולים, באמת... זה משהו שמחבר ברמה שאני לא חושבת שיש דברים שיכולים לחבר כמעט. איזשהו דבק שעשה למשפחה. אבל אני חייבת להגיד שזה גם מחבר, אבל גם מאתגר בטירוף, כי נגיד זה שפתאום אין את אבא, אז רגע, אז שבת, מה קורה? מי יושב איפה? מה עושים? כאילו, כזה מלא, כל אחד הופך להיות מנהיג של המשפחה. וזה המון אתגרים, וזה גם מחבר. כאילו, זה לשתי הצדדים, והמשפחה שלי השתקמה בצורה מדהימה, באמת. כל אחד עשה תהליך ש... כאילו, נגיד, אני מסתכלת על אמא שלי, ואני אומרת, וואו, המקום שהיא הייתה בו, כי תחשבי שזה לצאת מתוך טראומה מטורפת. אני עוד קצת הייתי שמורה מהטראומה הזאת, כי באמת שכחתי את כל מה שהיה בתאונה, לא זוכרת כלום. ובשיקום הייתי הכי עטופה שיכול להיות. האנשים בשיקום היו, המשפחה שלי, הם היו חברים הכי טובים שלי. הם עברנו את זה כולם ביחד, פשוט חבורה ענקית של נכים שבאים להשתקם, ובאמת היה לנו חיבור ממש גדול. וזה המון להרגיש ניצחון, להרגיש כאילו חיות. המשפחה שלי בזמן הזה חוותה בדיוק הפוך, הם חוו את האובדן, והם פשוט יצאו מזה בצורה מטורפת. כאילו זה מתחיל בהתחלה בהתקפי חרדה, בדברים הכי מפחידים, ולהיות בבית והכל בודד, ואי אפשר להיות שבת בבית, אי אפשר כאילו, כל פינה בבית מזכירה לך, כל פינה בבית גורמת לך להתגעגע, הכל קשה, הכל עם מיטן, וממש כל אחד עשה עם עצמו תהליך מדהים. אחד דרך טיפול, אחד דרך השליחות שלו שהוא עושה, אחד... כל אחד בדרך שלו, והיום אחים שלי הגדולים ברוך השם נשואים. ובאמת המשפחה שלי במקום אחר שהם פשוט מעריכה כל אחד ממש על הדרך שלו. וואו, מדהים, כן. באמת מדהים. מהנקודת מבט שלך, איך ילדים קטנים מתמודדים עם יתמות? ילדים שאיבדו את אבא בגיל שנתיים וארבע? או... כן. איך ילד עובר? הרי מן הסתם יצפו בנו גם הרבה אמהות. ואחיות, ואנשים שגם צריכים להתמודד. ויש לא מעט גם אנשים שעוברים את זה. בהתחלה אז הם קלטו את זה די מהר. אמא שלי בעצם סיפרה להם את זה. מחוץ לרמב"ם, ישבה, עשתה להם שיחה כזאת של... מנסה להסביר להם מה קרה. האח הקטן, ממש, אז כאילו, גם לשנתיים, הוא יותר כזה... פשוט הסתדר, הוא גם ילד סטלן, פשוט מסתדר בכל מצב. אוקיי. האח היותר גדול הוא מאוד עמוק, הוא אוהב לדבר, ומדבר על הרגשות שלו הרבה, כנראה זה גם משפיע. והוא ממש לא הפסיק לדבר על זה. כל הזמן היה אומר, עכשיו אני נותן נשיקה לאבא, עכשיו אני אעשה ככה, אמיר אותי בשמיים, והוא יהיה שמח, וממש דיבר על זה הרבה. וממש בשבוע הראשון הם אמרו, נקמו בבוקר, זה חברה שלי סיפרה לי, האמת, חברה שממש ליפשה את המשפחה שלי והייתה שם. אז היא הלבישה את האחים שלי ביום של השבעה ולקחה אותם לגן. והיא סיפרה לי שיום אחד פשוט האחים שלי קם בבוקר, והם מוצאים לחלון, מסתכלים מהעננים, אומרים, הנה, שם אבא נמצא, בוקר טוב, אבא נותנים לו נשיקה. והם כל הזמן אומרים משפטים של, כן, אבל אבא שמע אותנו, אבא לא. הוא רק עבר במקום אחר עכשיו, הוא רק ככה, כל מיני דברים כאלה. איך את מרגישה עם זה? כאילו, יש לך כזה, זה צובט לך בלב? זה צובט בטירוף, אבל זה גם ממש עוזר. כי את אומרת, אם ילד ונרמה מבין את זה, זה גורם לך להרגיש
שלא משנה מה, אז אבא, הדמות שלו איתי בלב. וכאילו היום אני יכולה להתייעץ איתו בתוך הראש כזה, רגע, שנייה, אמרת, אבל ככה, ככה. עכשיו את הרבה יותר מקשיבה לו, נכון? וואי. אתה הוא אומר למעלה, סוף סוף היא מקשיבה לי. היית צריכה לעלות למעלה. לא, להגיד לו, תקשיב, בוא שנייה, נחזור רגע. זוכר מה רמנו בגיל 17? תקשיב, אתה לא אומר איך אני... איך אתה צריך להיות גאה בי היום. נכון. תחשבי שרואות אותנו כל מיני בנות, נוער, צעירות. עכשיו, זה לא שאתה יכול באמת, כשכועסים על ההורים, אז להגיד, אוי, מחר הם יכולים חס וחלילה למות. לא. אבל פתאום את מבינה כמה על דברים, חבל. הפנמתי את הדמות של הפנימה פשוט. כן. זה כאילו את... אני לא צריכה שיגיד לי מה לעשות כדי לחשוב מה הוא היה רוצה. כזה, הפנמתי את הדמות שלו, אבל אני כן חייבת להגיד משהו שהרבה פעמים, בעיקר ביתמות, אז יש את הקטע של לעשות הכל כמו שההורים רצו, ומש כזה אידיאליזציה של הדמות, אז זה לא. כן. מבחינתי, אני זוכרת את אבא שלי גם בדברים שהוא היה מושלם בהם, וטוב. ולקחת ממנו השראה בכל כך הרבה דברים שלימד אותי, אז עדיין לא אומר שאני צריכה לעשות הכל כמו שהוא היה רוצה. כן. נגיד, זה התקופה שאמרתי, אולי אני גם אלך למעדה, כי להמשיך לדרך שלו. ואז אמרתי כזה, לא, אני פשוט, זה לא אני, אין שום סיבה שאני אעשה את זה. זה שהוא היה טוב במעדה, זה לא אומר, אני אקח ממנו את הקטע של לעזור לכל אחד. את הקטע של לחפש איפה להיות הכי טוב. ואני אנתב את זה למקומות שאני יכולה להיות טובה בהם ולעזור. אני נגיד, לא יכולה להצליח במעדה. זה לא שם. למה את הכי מתגעגעת? כזה כשאת חוזרת אחורה? סתם, פתאום איזה משהו קטן שכזה, זה סיטואציה, משהו כזה שאת יודעת שהוא כרגע לא יחזור. אני הכי מתגעגעת לחיבוק. זהו. כל שאר הדברים זה דברים שאת משלימה לעצמך. נגיד, להתייעץ איתו על משהו, את מוצאת לעצמך דמות שאת יכולה להתייעץ איתה. ולשאול אותו על ההלכה, את מוצאת לעצמך כזה תרב שאת יכולה לשאול אותו. כל דבר מצאתי מישהו שיכול להחליף לי אותו עד שפשוט באיזשהו שלב. יש דברים שכבר אי אפשר להחליף, וזה... איך היה החיבוק שלו? חזק. חזק ממש, וכזה, את באה לצאת מהבית, רגע, רגע, רגע. ואז כזה חיבור כל פעם. כזה, את לא יכולה לצאת, את לא יכולה... כל הזמן, זה ממש היה השפה. הוא היה חבקן? מאוד. אז זה משהו ש... ובזמנו, כשהוא היה מחבק אותך, היית אומרת, תודה אם מספיק? מלא פעמים. אבא, אני ממהרת, יאללה. לפעמים נהניתי, לפעמים, קצת, רגיל. עוד משהו שאני מתגעגעת אליו, זה אבא שלי היה בן אדם ביקורתי שיודע להגיד לך, תקשיבי, את צריכה להיות יותר טובה, וזה היה מה זה מדרבן אותי. וזה משהו שהיום, את זה כן הפנמתי לתוכי, משתדלת לפחות של כל הזמן להגיד לעצמי, שנייה, שנייה, את יכולה להיות יותר טובה. בואי תנסי לראות מה את יכולה לעשות יותר טוב. וזה משהו שלקחתי ממנו, גם לא רק אמר את זה, גם ממש היה ככה. כן, גם דרש מעצמו. דרש מעצמו כל הזמן, מה אני עושה היום שיכול להיות הכי טוב, איפה אני נהיה יותר טוב. כאילו זה ממש מסר שאני זוכרת אותו גם אומר וגם עושה. ושוב פעם, אני אומרת, לא, זה לא חייב להיות בדברים הענקיים, זה גם בדברים הקטנים. וזה אפילו נגיד במחלקה הזה כזה לחשוב, אוקיי, אני כבר פה, אז אולי אני יכולה לדבר עם מישהו, אולי אני יכולה להקשיב למישהו, וכאילו לקוח אותי הלאה בהמשך, שפשוט כאילו לנסות, זה לא תמיד מצליח, אבל כאילו כל הזמן לחשוב, מה עכשיו אני עושה, שזה יהיה הכי טוב שלי, שהכי יקדם אותי, לא להסתפק במועט, לא לעצור. כן, וואי, זה כל כך חשוב התובנה הזו, אני כן. לוקחת אותה לעצמי, אז תודה לאבא חיים, זה לגמרי לימד אותי משהו. והיום את בעצם לומדת פסיכולוגיה. כן. כשאמרת לי, באמת, הרי רק נכנסת ואמרתי לך שאת האומנית הכי גדולה שראיתי, אז אמרת, כן, אבל אני דווקא לומדת פסיכולוגיה. זאת אומרת, חשבתי שאני כן. מעצבת פנים, מעצבת... פסיכולוגיה. פסיכולוגיה, כן. וזה משהו שגם קרה בעקבות התאונה, נכון? זה ככה... שינוי. כן. שמה, הבנת שיש לך היום את היכולת אולי יותר להבין לנפש האדם? אני חושבת שיותר הבנתי שאני יותר אוהבת רוח, מאשר... גם אמנות זה רוח. אבל אני הרגשתי שהאמנות זה יותר הדברים הטכניים. וקצת הרגשתי ששנייה, אבל מה אני אעשה עם זה? נגיד אני אצייר איזה ציור מטורף, מה זה עשה? זה לא מספיק, רציתי להביא משהו טוב. כן. ומרגישתי שיש משהו בטיפול שזה טוב קטן. זה לא כמו עכשיו לתת הרצאה כזאת, אבל זה טוב מאוד משמעותי, כי זה לשבת אחד על אחד עם בן אדם, ובאמת ליצור שינוי, וזה מבחינתי הדבר הכי גדול בעולם. אני אומרת את זה בתור אחת שעברה טיפול, הצלח ברוך השם. לא פעם אחת ולא פעמיים. כן. אז מאז התאונה עברתי כמה סוגי טיפול, וכל אחד נתן לי כל כך הרבה, וואו. שאת מבינה פתאום ש... זה כל כך חשוב מה שאת אומרת. וואי, זה מטורף, באמת. כן. כאילו, אם יש משהו שאני חושבת שצריך לדעת, זה שאם אני לא אומר משהו קשה, אז לדעת לבקש עזרה, לדעת ללכת נכון. לטיפול. ולי זה עזר המון. סתם, לסיום בא לי לשאול אותך, נעמה של פעם ונעמה של היום. הלידה הזאת מחדש שעברת בגיל, בכיתה י' א'. שאלה ענקית. כן. שאלה גדולה, אני יודעת. לא עכשיו, כל אחד נראה לי משתנה בשנתיים נכון. ממשהו. בעיקר בכזה גיל, אבל זה ברור שזה נתן לי ממש
טוויסט גדול. הדבר הראשון, אני חושבת שבאמת האמונה שלי השתנתה, כי לפני האתונה אני כל הזמן הייתי חוקרת כזה על אמונה, ואני יכולה להגיד לך שכשהייתי בת 15 נגיד לא האמנתי, וכל הזמן רציתי שהוכיחו לי, וקיבלתי את ההוכחה שלי, והתחלתי לנסות להאמין, ורציתי את זה, וזה כל הזמן היה מהשכל. ובאמת האמנתי מהשכל, אבל פתאום זה היה כזה, אוקיי, בואי שנייה, עכשיו תפגשי עם זה ברגש. תרגישי שאת מאמינה, תרגישי שיהיה טוב, תרגישי שמה שקורה עכשיו זה טוב, גם, כאילו גם אם זה קשה, אז פתאום לקבל את זה באהבה, ולומר תודה על כל מה שקרה, אז באמת הפגיש אותי עם זה בצורה ממש חזקה. אז בזמן שהייתי מורדמת, אמא שלי בעצם עשתה כזה קמפיין, ממש ביקשה מהרבה אנשים, לפרסם שיעקבו אחריי באינסטגרם, כדי לשמח אותי כשאני אקום, אז יהיה לי מתנה. ובאמת קמתי, בשנייה הראשונה לא למדתי מה היא רוצה בחיים שלי, כי לא כזה, הייתי מדי בשוק מכל מה שקורה, אז זה לא עניין אותי. יום אחרי קלטתי, וזה ממש שימח אותי, כאילו זה באמת, באותו רגע, זה משהו שרציתי, רציתי לקדם את האומנות שלי, רציתי להרגיש שיש לי מה לתת. כמה עוקבים היו לך שקמת? היו לי 13,000 עוקבים שקמתי. וזה כמה היו קודם? פחות מ-1,000. זה היה שינוי מטורף. ממש ממש שמחתי מזה, באמת. וזה היה טוב, כי זה ליווה אותי באותה תקופה, באמת גרם לי להרגיש בתקופה שהכי כל החברות בבוגרויות, ואז יוצאות, וחופש הגדול, והן נוסעות לנו לפארק, ונוסעות ככה וככה, ואני כסגל הגלים במחלקה, ולא רלוונטית כביכול, אז גרם לי להרגיש הכי רלוונטית, כי פתאום יש לי מלא עוקבים, ומרק מחכים שאני אגיד משהו, והם שואלים אותי שאלות, ופתאום רגשתי סלב, וזה עשה לי מה זה טוב, אבל אז נגמר השיקום, עבר עוד קצת זמן, התחלתי את התקופה של האבל, וכי כל התהליך שעברתי שם, שזה היה באמת משהו יותר שלי, הפרטי. הגעתי לה, חזרתי לבית ספר, כאילו לכיתה עוד ב', ובשבוע הראשון של הלימודים, המנהל אומר, תקשיבי, אין מצב שאת פה עם אינסטגרם, אז נראה אותו. עכשיו אני, זה מבחינתי היה, הייתי מחוברת לזה ממש. זה היה מקום שהשקעתי בו הרבה, וזה היה כמו יומן. וכל היומן מסע שלי, כל השיקום שלי, עבר שם. זה היה לי ממש קשה לסגור. וגם הרגשתי שזה היה צנוע, כי לא הייתי מעלה יותר מדי את עצמי, או זה לא היה מקום של רק כזה תמונות שלי, לא הרגשתי שאני מנסה לדגמן את עצמי, כן. הרגשתי שאני באה באמת לספר את הסיפור שלי. כן. אז זה היה לי מאוד קשה לסגור. אז פשוט סיכלתי אותו שאני אשביט את החשבון, אף אחד לא יוכל למצוא אותי, אף אחד לא יודע שהוא קיים. בסדר, וכאילו, ואני, אם אני רוצה, אני אפתח אותו בסוף שנה. קיצור, עברו 10 חודשים שהייתי בלעדיו, נגמרת השנה. אני מתחילה עכשיו לפתוח חזרה או לא. וממש התלבטתי. מצד אחד רציתי את זה, והיה לי קשה להיפרד מזה מראש. וזה היה לי פשוט כיף. כאילו, זה כיף להיות מפורסמת כזאת. את מזייצת איזה משפט מפגר, כל המתלהבים, מחמיא לך כפיים. נורא מהר אתה נהיה מפורסם. כן, מחמיאים לך על כל דבר. כל דבר, איזה מהמם, כל הכבוד, איזה מושלם, מושלמת. זה היה ממש כיף. היה לזה גם הרבה חסרונות. ובעצם בעשרה החודשים האלה, זה 10 חודשים שאני לא שומעת מוזיקה, אני לא, וגם פתאום בלי אינסטגרם. אז זה היה התכנסות פנימה, בצורה הכי חזקה שיכול להיות. ובאמת כאילו, בסוף החלטתי לא לעשות את זה, התלבטתי המון, והתייעצתי גם עם הרב שלי, לפתוח או לפתוח, והחלטתי שלא, ממקום שהבנתי שהחלום שלי זה להיות טובה באמת, והרגשתי ששם זה לא יהיה באמת. כאילו פחות לקבל חיזוקים מבחוץ. זה פחות אמיתי. כן. הרגשתי שאם אני אתעסק בזה, זה קצת יגזול לי את הפוקוס מדברים אחרים שאני רוצה להתעסק מהם. הבנתי פתאום שהחלום שלי זה להיות אימא. ואני רוצה להיות אימא, להיות עם הילדים שלי. ופתאום הרגשתי שאולי זה משהו שיגנוב את הפוקוס. ואני אומרת את זה כי ככה הרגשתי. התרגלתי שדברים שאני עושה, אז כל העולם חווה את זה איתי, וכולם מחמיאים לי, מפרגנים לי. ואז פתאום, כשאני עושה דברים, פתאום, כשסגרתי בהתחלה, אז מוצאת עצמי יושבת, עושה משהו טוב, עושה מעשה טוב. פתאום אני יכולה לשתף את זה. את לא מצלמת, וגם נגיד מצלמת, אני חייבת לשתף, לבד. כן. אז פתאום כזה שוק, וללמוד שהשם מעריך אותי, ואני מעריכה את עצמי, וזהו, זה מספיק. ללמוד שאני לא צריכה לייקים מכל העולם, ואני לא צריכה את הדבר הזה שפשוט כל הזמן לוקח לי את מי שאני, וזה, מאז אני מרגישה שאני הרבה יותר אותנטית, פשוט הרבה יותר חיה את החיים שלי כמו שהם, ואני עדיין, כשאני מכינה אוכל לעצמי, אני עושה אותו הכי אינסטגרמי. גם בלי לצלם. כי זה חשוב שהחיים שלי יהיו פוטוגנים לעצמי, כן. ואפילו לפעמים מצלמת את זה לעצמי, אין לי מה לעשות עם זה, גלריה מפוססת תמונות ש
שאין להם שום מטרה, אבל זה לעצמי. לבעלך, בעזרת השם, תראי לו את כל האוכל שהכנת לעצמך, ושתכיני גם לו בקרוב, בעזרת השם. איזה מתוקת, יאללה. זה השיחה הזאת ממש מכל מלמדה השכלתי. תודה. פשוט ככה, ממש, ממש. וואי, תודה.